اون اربابانی که اونجا نشستن بدانند این ملت مسیر پیشرفت خودش را پیدا کرده است، به تبلیغات اونها توجهی نمی کند. بدانند تا فتح همه قله ها و کاخهای ستمگران عالم این ملت از پا نخواهد نشست. من به نظرم میرسد با بعضی از طراحی‌های تبلیغاتی دارن زمین چینی میکنند برای دخالت نظامی در بعضی از کشورها. من میخوام به اونها بگم بدانید الان 10 سال پیش و زمان رئیس جمهور سابق آمریکا نیست که با یک دغل‌بازی به نام 11 سپتامبر شرایطی رو فراهم کنید که به عراق و افغانستان تجاوز کنید. بدانید اگر بار دیگر در هر یک از کشورهای شمال آفریقا و خاورمیانه دخالت نظامی کنید، ملت‌های منطقه به پا خواهند خاست و گور سربازان شما را خواهند کند. بدانید اگر بخواهید با روش جدید، با فریبکاری جدید همان اهداف استعماری را دنبال کنید، ملت ایران و ملت‌های منطقه با مشت محکم تو دهن شما خواهند زد و همه آرزوهای استعماری شما را به گور خواهند فرستاد. אוף, אז מה עושים עכשיו? לא יודעת, מה עושים עכשיו? לא יודעת, מה עושים עכשיו? אולי די. אולי נלך לבריכה. אבל חם מדי, אתם באמת רוצות לצאת מהמזגן? טוב, אז מה עושים עכשיו? לא יודעת, מה עושים עכשיו? לא יודעת, מה עושים עכשיו? לא שוב. אולי נלך לסרט? בחופש הגדול בקולנוע עם כל הילדים הקטנים עם הבמבה והנזלת. אז מה עושים עכשיו? לא יודעת, מה עושים עכשיו? מספיק עם זה, אני לא מתכוונת להעביר ככה את כל החופש, אני חייבת למצוא עבודה. היי, כתוב כאן שלחברה גדולה דרושה מהנדסת בניין. את בעניין? נשמע מעניין, אבל מצד שני הניסיון שלי בתחום לא משהו. עכשיו מלי, תסתכלי על אמא גם. אהלן מלי. תגידי שלום. מלי. איזה יופי. מה קרה? מה קרה למגדל? לא כדאי. לא, לא ממש. אני יודעת, אולי תהיי מגישת חדשות. תגידי היום הכיפורים. מה למדתם על יום הכיפורים יפה? לא כדאי. לא, לא ממש. לא, לא נראה לי. אני יודעת, אני אהיה שפי. מה אתם מכינים לאכול? ומה שותים? לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל.
זה ממש מתאים לי, זה ברור שיש לי כישרון טבעי נדיר, אני רק צריכה שהעולם יגלה אותי. שלום, קוראים לי כרמל, אני עוד מעט בת 12. אני יודעת שזה קצת מוקדם בגילי, אבל אני בהחלט רואה בבישול את העתיד שלי. זה חלום ילדות שלי, כוח פנימי, חבוי ונסתר. כל המורים שלי אומרים שאני כזאת שקדנית, שאני יכולה להיות מדענית טילים. נמאס לי מהחנוניות הזאת, אני חייבת לעשות משהו נועז בחיים. השופטים נראים לי קצת מוכרים. חושבת שפגשתי אחד מהם באיזושהי סיטואציה. אני רוחץ ידיים, טרילילילי, בסבון ומים, טרילילילי, והלכנו עכשיו חיבוק, חיבוק. וטוב לי טוב עכשיו וגם שמח. יופי, סוס הגרון. וכשאני נקי, אני מודד. אני הולכת להכין משהו מיוחד, לזניה מרוקאית. שיהיה לי בהצלחה. הכנתי לכם לזניה בסגנון מרוקאי. הקול הזה מוכר לי, מה זה מעצבן? שקשקתי מפחד, לא ידעתי מה הם יגידו, ידעתי שזה יקרה לי, עשיתי כל כך הרבה טעויות. כל הזמן חשבתי רק על מתמטיקה, גיאוגרפיה, לימודים, כמו שקורה לי כל הזמן, ולא התרכזתי במתכון. ראיתי את כל חיי עוברים לנגד עיניי. זאת המנגינה בליבי שלוקחת תוספת אותי אל המחר, אל עולמי, והדרך בוחנת אותי, מפלסת רואה את דרכי בין עננים מעורפלים, לא תכבה האהבה, רק ביחד ייעלם הפחד, והמנגינה תחזק את האמונה בתוכנו, האושר לפנינו, בואו ונפתח את הנשמה. זו נראית לכאורה מנה בדרכה לפח הזבל, ולא רק לכאורה. כאילו המנה צועקת, משהו חסר לי. כאילו המנה זועקת, אני לא יכולה לבד. חלק חשוב ומהותי בחיים לא נמצא כדי לעזור ולסייע לי. כרמל, בלי החצי השני שלך זה לא ילך. כרמל מתוקה. אני חסרת מילים, אבל בעיקר חסרת טעם. כשראיתי את המנה שלה, חשבתי שזה יתחבר לג'ינג'יות שלי, משהו מבטיח. אבל ממש לא. אני מצטערת, כרמל, זה לא יתחבר לכלום. כרמל, אני חלמתי על הזנה שתיקח אותי להדרכה בבני עקיבא, משהו משמעותי, עמוק, שנלך לאורו. מה זה הלזניה הזאת? היא בכלל חלבית? יש לה טעם של פרווה. פשוט בושה. כרמל מתוקה, הכנת לנו לזניה מרוקאית. שילוב הרמוני של עמים ותרבויות. לזניה. יש פה משהו של קדושה.
אבל יש פה גם ספר, לא סתם בחרת לזניה של דפים, של עלים, כל אחד עמוד מהחיים שלך. כל שכבה היא שלב בחיים. אבל הדבר הכי מדהים בלזניה הזאת, הכי מופלא, הכי מיוחד, הכי מרגש, זה הקליפות ביצים. זה מדהים, כרמל, חשב לשלב את הדבר הזה בלזניה. כל כך מפתיע, כל כך נוגע ללב. זה מחזיר אותך בטח לתקופה של הפגות, של הברישיתיות, של הביצה. כרמל, זאת הייתה הלזניה הטעימה ביותר שטעמתי בחיי. והלזניה הזאת מזכה אותך במקום הראשון במאסטר שלה. וואי, קאמי, כל הכבוד, היית ממש טובה. וואי, קאמי, את תותחית. וואי, היית מעולה, ואפילו מאוד. אוף, אז מה עושים עכשיו? לא יודעת, מה עושים עכשיו? לא יודעת, מה עושים עכשיו? מה זאת אומרת מה עושים עכשיו? יש לי בת מצווה לארגן. Yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili oh yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili tanz habibi الحين ما زال شيء هينا ما زال شتهي بس شو بعدين شتهي اتهتان لو سفردي قال نوي اشكنازي رخيل مينو سفردي مامي روخي اشكنازي بابا سالي سفردي ربي نخمان اشكنازي شتهي لمازال لو سفردي متشبادي اشكنازي Yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili oh yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili yalla yalla ya lili tanz habibi אולי די. ואז כמו רגע, תציג עוד קצת ביחד. שכחתי. פעם ראשונה שאת קוראת עם ספר מזלג בחיים שלה. כאילו אמנה צועקת. אני צועקת, אני לא זוכר מה היא צועקת. כל אחד עמוד מהחיים שלך. מי כתב את הטקסט האינפנטילי הזה? אני לא מאמין. נראה לי בתקופה שהייתי על סמים. משהו חסר לי. אני לא יכולה בלי... אני לא זוכר, זה קשה. מה נתת לי לזכור? פשוט בושה. אבא, אל תבלבל אותי, אני לא יכולה לבד, היא לא זורקת את זה. אוקיי, להמשיך? כי אני לא אלך.